פרסומות נדל"ן יש בכל מקום. אתה מעביר להם את הכסף, ואז אתה שואל על ההתקדמות. התשובה? חודש הבא. זו לא השקעה. Square One נבנה כדי להסיר את חוסר הוודאות הזה. הפרויקטים שלנו גלויים עוד לפני שאתה מתחייב. ברגע שאתה משקיע, הגישה מיידית. מהיום הראשון התהליך שקוף. לוחות זמנים לבנייה, תשלומים מתועדים, מסמכים משפטיים, בחירת גימורים, מתכנון ועד מסירה, במעקב מלא, ללא הפתעות. ועכשיו השוק. לימסול קפריסין, לא רק בגלל נוף הים, בגלל הביקוש. חברות בינלאומיות מתרחבות כאן, אנשי מקצוע בעלי הכנסה גבוהה עוברים לכאן. הביקוש לשכירות נשאר חזק, המחירים עדיין נמוכים ביחס לערים אירופאיות מרכזיות. ההזדמנות קיימת, אבל הזדמנות חייבת להתקיים. Square One בונה דירות קומפקטיות המיועדות לדיירים אמיתיים. מוכנות למגורים, גימור פרימיום, ללא בזבוז שטח. כל מטר משרת מטרה. מתוכנן לאכלוס ולהכנסה יציבה לטווח ארוך. באמצעות Moving Doors, שותפת ניהול הסחירות של Square One, הנכס מושכר ומנוהל מהיום הראשון. ללא שיחות תיקונים באמצע הלילה, ללא הפרעות מדיירים, ללא הפתעות בתזרים. ואז מגיע יתרון התושבות הקפריסאית. גישה נוחה לאירופה ולמזרח התיכון, לגמישות עסקית ותנועה חופשית. הביקוש עולה, ההיצע במרכז לימסול נותר מוגבל. הכניסה המוקדמת חשובה, לפני שהשוק נהיה ברור לכולם. Square One, בנוי למשקיעים, בנוי אחרת.